אני התבקשתי להרחיב טיפה על שני נושאים שהם מרכיבי ההמלצות. אחד, החזרת משרד החוץ לנושא הליבה של העשייה המדינית, והשני, התרבות הארגונית. לגבי החזרה לטיפול משרד החוץ בנושא הליבה, כשהייתי צוער לא מעט שנים במשרד החוץ, וגדעון היה מנהל הדרכה שלי, הייתה לנו פגישה עם המנכ״ל דאז, והוא הציג את המשרד, כמה עובדים אמונים על כל תחום וכל נושא, כמה מטפלים בסיוע חקלאי לאפריקה וכמה מתעסקים בנושאי אמריקה לטינית וכו'. ואחד הצוערים שם שאל את המנכ״ל, וכמה עובדים מטפלים בנושא היחסים עם השכנים שלנו והשלום? והתשובה הייתה, זה לא אנחנו. זה לשכת ראש הממשלה, זה לא משרד החוץ. למה אני אומר את זה? כי אני חושב שהדבר הראשון שצריך להשתנות זה התייחסות של משרד החוץ אל עצמו. אבל היום זה בסדר, לשכת ראש הממשלה מחפשת בזה, וגם שר החוץ. לא בסדר. אבל זה לא החוץ, זה שר החוץ, זה שר החוץ, זה לא משרד החוץ. אני מדבר על משרד החוץ, לא על שר החוץ. ולכן אני חושב שלצד, נגיד, הקבילות, התלונות, הציפייה והדרישה לשנות מבחוץ, צריך לבוא גם שינוי מבפנים. אני חושב שמשרד החוץ שרוצה לעסוק בנושאי ליבה, שרוצה שיתייחסו אליו כשחקן מרכזי, צריך לשחק בנושאים המרכזיים. אתה לא יכול להיות שחקן ספסל או להיות עצמך כשחקן בליגת משנה ולצפות שיתייחסו אליך כשחקן מרכזי, צריך לעלות על המגרש, בלי לפחד. יש פה ארבעה חברי כנסת מכהנים. היום אמורה הכנסת להצביע על חוק ההסדרה. אני מתבסס רק על מה שפורסם, רק על מה שפומבי. מה שפורסם, מומחי משרד המשפטים באו והציגו את העמדה המקצועית של משרד המשפטים לגבי המשפט הבינלאומי. תואמת, לא תואמת את עמדת השרה, זה לא משנה. זו העמדה המקצועית, היא כמובן סוברנית להחליט מה שהיא רוצה. הדרג הפוליטי יחליט בסוף מה שהוא רוצה. אני לא קראתי בתקשורת שהדרג המקצועי במשרד החוץ בא והציג עמדה, תהיה אשר תהיה, אין לי מושג מה העמדה המקצועית במשרד החוץ בעניין הזה בנושא החוץ. ואני חושב שבנושאים מרכזיים לא צריך לברוח מהם אלא דווקא לעסוק בהם. הישראלי המצוי, אני חושב ששואלים אותו משרד החוץ, הוא חושב על הסברה, הוא חושב אולי על סיוע לישראלים בחו"ל, והוא שוכח שתפקיד משרד החוץ הוא לא רק לבצע את המדיניות, לא רק להסביר אותה, קודם כל לעצב אותה, לתרום בעיצובה, והדרג המחליט יחליט מה שהוא רוצה, אבל צריכים לתת את ההמלצות האלה. ובעניין הזה רק אולי מחשבה שעלתה לנו כצוות אופרטיבית, אולי המחשבה שמנכ״ל משרד החוץ צריך להיות באמת הדיפלומט מספר אחת, קרי, שיעסוק בנושאים המדיניים הכי חשובים, שתוכפף לו יחידת התכנון המדיני, שתיתן לו ניירות או רעיונות כדי להציג לקבינטים ולממשלה כל פעם שעולה נושא מדיני, ושאר נושאי הניהול הפנימי והשוטף של משרד החוץ יטופלו על ידי המשנה למנכ״ל למשל, אבל המנכ״ל צריך להיות הדמות באמת הדיפלומטית המרכזית והמדינית הרלוונטית. כך גם אנחנו חושבים שראש המל"ל או סגנו צריכים לבוא עם ניסיון עשיר במדיניות חוץ ולא להותיר את הזירה הזאת רק לתחום ביטחוני. ושני משפטים לגבי התרבות הארגונית של המשרד. אנחנו חושבים שהתרבות הנוכחית, והיא לא נוכחית, היא כבר מזה שנים, היא מעודדת קונפורמיזם ומין עשייה שמרנית כזאת ומגיבה כל הזמן, תגובתית. אני חושב שצריך לטפח מאוד את העצמאות המחשבתית, את היזמות. כמובן, תהיה נקייה ככל האפשר משיקולים פוליטיים, זה לא משנה אם זה מוצא חן בעיני הדרג המיניסטריאלי או לא מוצא חן, זה גם לא משנה אם זה עוזר לקידום או לא עוזר לקידום. ברגע שתושרש תרבות כזאת, אז אני חושב שהמשרד יהיה יותר מקצועי ויורגש יותר, אנחנו חושבים ככה. אני חושב שבהקשר הזה נכון יהיה לנסח מן קוד אתיקה הזה, מן עשרת הדיברות הדיפלומט, שקוד שעל פיו הדיפלומטים התנהלו, שיוקם, אנחנו ממליצים שיוקם במשרד גוף שהוא יהיה פרופר איפכא מסתברא, שפשוט כל פעם יאתגר את המדיניות ואת ההחלטות ואת התהליכים הקיימים. ולסיום אני רק אגיד משפט אחרון, אני כי זה מה שזה לא עלה פה, אני עד עכשיו, אני מכיר היטב את המשרד ואת עובדיו, זכיתי להיות גם יושב ראש ועד העובדים תקופה לא קצרה במשרד. אני חושב שהצמרת המקצועית הנוכחית של המשרד היא מעולה, אני חושב שיש עובדים מצוינים במשרד,
בכל סדרות המשרד, בארץ, בחוד, במטב, שגרויות, והטרגדיה היא שבסוף השלם הוא הרבה יותר קטן מסך מרכיביו, כי מרכיבים שלו הם באמת יוצרים תמונה מדהימה. אז אני כבר לא אומר שהאתגר צריך להיות שהשלם יהיה גדול מסך מרכיביו, אבל לפחות לנצל את כל המרכיבים שיש שווה לסך מרכיביו, אז דיינו.